שלום לכולם. היום נלמד איך לעשות דמות מצוירת בפלאש. אני אדגים רק את הראש, והגוף, אם כבר למדתם לעשות את הראש, הגוף זה רק יזרום לכם עם אותה שיטה. אז יאללה, בואו נתחיל. ככה נבחר צבע למסגרת שחור, ואת גודל המסגרת נעשה 2.5, ואת הצבע נתחיל מהאור, מהבסיס פנים, אז אני אקח צבע גוף בינתיים. בואו ניקח את כלי העיגול. אני פשוט אוהב להתחיל עם כלי העיגול, יותר קל להתחיל צורה של ראש עם העיגול. יש כאלה שיותר נוח להם עם הריבוע, וראיתי כמה כאלה את האמת. אני אעגל את הראש קצת ככה. בואו להוריד את הבליטה הזאת. הוא לא פצוע, אנחנו לא רוצים לעשות אותו פצוע. אולי קצת יותר עגול, כי בכל זאת דמות מצוירת, זה לא אמור להיות הכי ריאליסטי. קצת, אבל ככה, יספיק לנו, וככה. מעולה. אז זה בעצם הבסיס של הראש. בואו ניצור עוד לייר. ללייר הזה אני אקרא בסיס, ולזה אני אקרא הכנה. אחרי זה אני אסביר לכם מה זה בסיס והכנה, אבל נלחץ F8, ונדאג שזה מובי קליפ, ובמובי קליפ נלחץ על פשוט נשנה לזה את השם, נלחץ על מובי קליפ ונשנה לזה את השם. השם סתם נקרא לזה בסיס ראש. והנה עכשיו זה בלייר בסיס, אבל כל שאר החלקים אני אעשה בהכנה. אחרי זה אני אסביר לכם מה בעצם השיטה פה, רק תזכרו שהכל נשמר בלייבררי, כל החלקים, ואחרי זה אני אספר לכם את השיטה. יאללה. עכשיו נעבור לעיניים עם הברקה שעבדתי עליה די הרבה זמן לחשוב עליה. אולי נאלתר גם הברקה כלשהי, אבל בינתיים F8 מובי קליפ עין 1, ונתחיל לעבוד על העין. בואו נעשה זום רק בשביל הנוחות. אוקיי. ככה. ונעשה לייר חדש. לא צריך לקרוא לו אפילו בשם, זה מיותר לפי דעתי. בואו נוריד לזה רק את הסטרוק. וזה האישון השחור בעצם. מתחתיו נעשה עוד אישון כלשהו שיהיה תכלת כזה. ככה. אפילו לפי דעתי אפשר להבהיר את החלק התכלת. ככה זה נראה הרבה יותר טוב. ועכשיו בלייר מעל בואו נתחיל לעשות את ההברקות. אז ההברקה הראשונה תהיה זאתי. ההברקה השנייה תהיה זה קצת אחרת. בואו נעבוד עליה. אני אעבוד עליה ככה. מיין שפיץ כזה עגול, הוא עצמו עגול, ובקצה יש סוג של חוד כלשהו. כך זה יראה טוב, ומרחוק זה יראה אפילו קצת יותר טוב. בואו נעשה זום אאוט. תראו עד כמה זה נראה יפה. זה מאוד חביב. בואו נעשה עכשיו קונטרול C, קונטרול V, לא, אפילו קונטרול שיפט V כדי שידביק באותו מקום, ואז פשוט נלחץ בעזרת השיפט והחצים. אפשר להזיז את זה ככה ממש בצורה הכי מדויקת שיש. אני אבליט קצת את העין לבחוץ כי זה הסגנון ציור בעצם. ועכשיו נעשה דופליקייט סימבול ונקרא לזה עין 2. עכשיו יש לנו שני עיניים וראש, בסיס לראש. עכשיו ניקח את העיניים מהלייר הכנה, נלחץ קונטרול X, וכשאנחנו על הלייר בסיס נלחץ קונטרול שיפט V, וזה ידביק את זה בדיוק באותו מקום. ובואו כבר נעבור ללייר ההכנה חזרה ונתחיל עם הפה. עכשיו הפה יהיה שחור עם סטרוק שחור, חובה סטרוק. אחרי זה אני אסביר לכם למה חובה סטרוק. לא חובה, אבל לפחות מומלץ אפילו שהפה שחור. בואו נתחיל קצת לשחק עם הפה, וככה זה יהיה טוב.
בואו נעשה F8, נקרא לזה פה, ופתאום מובי קליפ כרגיל. עכשיו ניכנס לתוך המובי קליפ, ובואו נראה לכם למה רציתי כל כך שזה יהיה עם סטרוק. בואו נעשה לייר חדש, ופה את החלק הזה, הלשון, נעשה בלי סטרוק, ובשביל היופי, לפחות מניסיון ככה זה, ניקח את הוורוד הרגיל הזה, ונהפוך אותו לבהיר, בהיר, בהיר. אפשר לעשות את זה אפילו עם אדום, עם אדום זה יראה אפילו יותר טוב. אני אעשה פעם עם אדום, האמת. וזה יראה כזה ורוד, גוון של ורוד. עכשיו תראו איפה הסטרוק נגמר, ושם תשימו את הלשון. אז בגלל זה היה צריך את הסטרוק. ככה זה נראה הרבה יותר בסגנון, כשהכל עם סטרוק. ככה, בדיוק. עכשיו נעבור לקטע הבא שהוא האף, אבל לא לפני שגם את זה נעשה קונטרול X, קונטרול שיפט V, וזהו. נעבור שוב לבסיס, ללייר ההכנה, סליחה, אחרי שאנחנו בודקים שהכל פה נמצא בבסיס בעצם. נעבור ללייר ההכנה שלנו חזרה ונתחיל לעבוד על האף. את האף אני מעדיף לעשות בזום מתוך נוחות שלי. נחזור לצבע האור, ניקח דגימה, או שפשוט תזכרו שצבע האור פה. נעשה עיגול ונעשה כבר את זה בתור מובי קליפ, שוב F8 למי ששכח. בואו נחתוך ככה קצת יותר מחצי, קצת פחות מחצי נחתוך, סליחה. נעשה את הקו הזה ונתחיל לחבר ביניהם. ככה, זאת בעצם הצורה של האף. אף מאוד חמוד, גם פשוט למדי. אני לא נתקלתי בבעיות איתו, ואת זה כבר נעשה בתור ההצללה הראשונה, ונסמן את זה ונעשה את זה קצת יותר מצבע האור הרגיל, ככה בערך, וזה יראה טוב. את האף נגרור, וזה נראה מעולה. אולי זה נראה לכם שיש לו מצח גבוה, אבל זה לפני השיער. אוקיי, יאללה, כרגיל, קונטרול, שיפט V לבסיס. אפשר אפילו לשפר את האף, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו, כי זה מדריך. בואו נחזור ללייר ההכנה, ונתחיל לנו עם השיער. אני אבחר שיער חום, וכבר נתחיל לעבוד. F8 שיער. בואו נתחיל לעצב את השיער, פשוט תעקבו אחריי, כי אין יותר מה להסביר פה. הכל זה אותה צורה של עיצוב השיער, כמו כל החלקים שבגוף. בטוח שמתם לב למה שאני עשיתי שם. כן. עכשיו נעשה לו שיער די חמוד, באמת די חמוד. ניקח את זה ככה, ואז נתחיל לעשות את זה קצת גלי כזה, שזה נראה כל כך שיער קלאסיקה כזה, שזה ממש ממש נחמד. קצת להשמין אותו, שלפחות תראה שיש לבן אדם שיער, ואולי נעשה לו אפילו פאה חמודה פה, וככה. ועכשיו אפשר להוסיף אוזן ואפשר לא להוסיף אוזן, כי זה בכל זאת זה אנימציה, לא מחייב אוזן את האמת. בואו ניקח את השיער, קונטרול X, קונטרול שיפט V, ונחזור ללייר ההכנה. עכשיו בואו נעשה את הדבר הבא, שבעצם אני אעשה את האוזן. בסדר, אני אעשה אוזן אחת, כי הוא בכל זאת הוא על הצד, הוא הולך לכיוון הזה. אז בואו נעשה את האוזן. האוזן ממש פשוטה, אל תפחדו מהגודל, זה לא יישאר ככה. F8 אוזן, אוזן.
נעשה ככה, ועכשיו רק כדי שזה יראה יותר טוב, בואו ניקח קצת, נחתוך את החלק הזה, ונתחיל קצת להקטין, ככה, ולעצב לזה את הצורה. צורה של אוזן בעצם. אולי אפשר עוד קצת להקטין, שהוא לא יראה לי איזשהו אלף או משהו. כן, בדיוק. ואני אישית אסובב את זה. זאת ההתחלה של האוזן, ובואו נתחיל, בואו נמשיך ככה עם איזשהו שיפור קטן. איזושהי צורה בפנים, זה לא משהו משנה. אפשר אפילו את הדבר הזה שהוא נחשב הצורה הכי פשוטה ששמים בתוך האוזן, וראיתי הרבה אנימטורים שעושים את זה בפשטות הזאת, וכדי שזה יראה יותר נחמד אפילו, אני אעשה את זה, את הסטרוק הזה 1.5, ככה זה נראה יותר יפה. אז זאת בעצם האוזן, וכן, זה נראה דווקא יותר יפה ככה. בואו נעשה קונטרול X, קונטרול Shift V כרגיל, וזה בעצם הדמות ללא הצללות. בואו נתחיל ככה לעבוד על ההצללות ועל הברקות. אני אתחיל מהשיער. בדרך כלל אני לא מתחיל מהשיער, אבל הפעם אני אתחיל מהשיער. מה שחשוב בכל ההברקות, להוריד את הסטרוק ולעבוד פשוט בלי הסטרוק. אני לקחתי עכשיו דגימה קטנה, והפעם אני אעשה את ההברקה קצת יותר בהירה. ככה. אפילו אפשר יותר. קצת יותר. ככה. ממש לכיוון הכתום. דוהל לו לכיוון הכתום. ועדיף לעבוד עם לייר חדש. ככה זה יותר נוח. קפצה לי האוזן. כן. אחרי זה אני אתעסק גם עם קצת יותר עם הצבעים. בינתיים זה לא ממש רלוונטי. ככה, ככה, ככה. ועכשיו נקה את זה קצת, כי זה יותר מדי בולט. ההברקה לא צריכה להיות כל כך בולטת. ככה היא אמורה להיראות, זה נראה בסדר. בואו נעבור להצללה של הראש. ניקח שוב דגימה, ושוב אותה שיטה. קצת יותר כהה הפעם, לא יותר בהיר, כי זה צל עכשיו. הצל יבוא מהכיוון הזה, כמו הצל של האף, קצת ריאליסטיות. הפעם אני אשתמש בריאליסטיות, לא משהו שאני משתמש בו הרבה. ושוב שכחתי את הקטע הזה של בעצם לא לעבוד עם ליירים, שזה מאוד חשוב. זה בעצם הנימוק למה לעבוד עם ליירים. קצת ככה. אולי פה גם. ככה. ככה. ועכשיו לדחוף את זה יותר לפינה. וזה נראה מעולה. ככה זה נראה מאוד טוב. בואו עכשיו ניכנס לצללה של האוזן. פה אין יותר מדי חשיבה. פה פשוט להיכנס עם זום בלייר חדש. לעשות ככה. בעצם ככה. ולצבוע את זה באותו צבע של הצללה. של שאר הצללות. קצת לקחת את זה ככה. מעולה. ככה זה נראה טוב. וכן, זהו, ככה זה נראה טוב. זאת הדמות שלנו בעצם. אז עד כאן המדריך כיצד לעשות ראש של היצור הזה, של יורי, אני אקרא לו יורי.